רוב הלקוחות בעצם שיבחרו איש מקצוע ויבינו למה בעצם צריך מתווך במחירה או בקנייה של דירה, אלו לקוחות שבסופו של דבר גם התוצאה שלהם הסופית תהיה לשביעות רצונם. אני אומר את זה גם מהמקום האישי, כמו שסיפרתי שגם אני מכרתי דירה, וגם מהמקום המקצועי, כי אני רואה כמה רגש נכנס בעסקה של מוכר וקונה, ולפעמים מוכר שנכנס אליו קונה הביתה, שפרסם בשוק הפרטי, לא יודע מה קורה אחרי זה. אולי הקונה בא ובכלל אין לו אישור עקרוני למשכנתה. אולי זה קונה שעושה סתם סיבובים כרגע בין דירות כדי להרגיש את השוק. שאיש מקצוע נמצא בתמונה, יש לו ידע. והידע הזה הוא כוח לשני הצדדים. גם לקונה שהוא קונה רציני, וגם למוכר שיודע בדיוק מי נכנס אליו הביתה. יכול מאוד להיות שברגע שאותם קונים התקשרו למתווך, אותם מתווך עשה את שאלת השאלות הנכונה, עשה בדיקה של אישור עקרוני למשכנתה, האם הם בכלל מכרו את הדירה שלהם. יכול מאוד להיות שהם לא ייכנסו לעסקה הזאת עד שהם לא ימכרו את הדירה הקודמת. וברגע שאין איש מקצוע בתמונה ויש מוכר וקונה לבד, הנעלם הזה קיים על השולחן.